שבא מקודם. המחשבה ביד האדם להטויס את יצוין. במקום שהוא רואה את זה. זאת אומרת, המחשבה של האדם, הוא יכול להמשיך את זה איפה שהוא רוצה. כי אי אפשר שיהיה שני מחשבות ביחד. אחד חושב, רק מחשבה אחת, אני לא חושב כמה דברים בלמוד באותו רגע. אז אפילו לפעמים הולכת מחשבתו, בורכת, משתתת, דבורם אחרים וזול, הוא יכול יד האדום לעצור לאותו יסוד. מורכו כל הדרך היושב. לחשוב מה שראו, כמו מי שרוכב על סוס. והסוס יוצא מהדרך, אז תופסים אותו בהפסה, מחזירים אותו, מקור על דרך הראשון. כן, במחשובים, ממש, יכולים לתופסו בכוח, בראש, לשיב על הדרך הראשון. זה ידיעה מאוד מוכרחת. למה? כי עיקר אדם, רבינו מטור קופלב, עיקר אדם הוא המחשבה. איפה שאדם חושב שם חווה אדם. אם האדם מרגיל את עצמו רק לחשוב מלוקים, הוא שמה. אפילו שזה יהיה בדמיון, ברוך השם, הדמיון שלי שהמחשוב שאני תמיד יש לו הקדוש ברוך הוא. אז הוא חושב. באותו רגע כשהוא חושב מהקדוש ברוך הוא, נמתק ממנו כל הדין. דין זה, תראה מה יהיה, איך יהיה, אומות שבוע. וזה מעצבן אותו, רגע מביא עוד רגע, ועוד רגע, עוד רגע, ועוד רגע. ככה, אם האדם מרגיל את עצמו רק לחשוב מלוקים, עוד פעם מכניס את עצמו לקין, אז על די זה נמתק ממנו כל הדין. זה כתוב בתיקון הזוהר, כתוב כולו במחשבה הסבריו. הכל מתברר במחשבה, כפי שאדם חושב. רואים שני בני אדם, מלחמה. אחד לוקח את זה קל, יושב, והשני צצות, נופלים בעצומה, צריכים לרוץ. שניהם במקום סכנה. זה חושב מלוקים. תראה, מה שלוקים יוצא יהיה, אין עיצה ואין חוכמה ואין תבונה ואין עיצה ונגד השם. אין חוכמה ואין תבונה ואין עיצה ונגד השם. והשני, תראה, אולי נעשה ככה, אולי נעשה ככה, אולי נעשה ככה. אז הוא מתבלבל.